תלמיד שהיה שכן שלי ממול, סיפר לכל הבית ספר שאני יהודי, ושיש לי דגל ישראל בבית, וזה היה פשוט נורא. פשוט עשו מעגל מסביבי והתחילו להצביע עליי ולירוק עליי. יהודי, איכסה, פו. יש כמה שלקחו אבנים, אני זוכר. אני לבשתי מגן דוד גדול מזהב, יהודי ישראלי גאה בצבא הצרפתי. שני יהודים. בבסיס של בערך 1,500 חיילים, היה חייל מוסלמי, קוריש קראו לו. הייתה לו טבעת שווליאר, מה שנקרא מרובעת מזהב. הוא היה פשוט 120 קילו של שרירים, הוא היה מרובע, מה שנקרא. כל יום הוא היה מבקש ממני 5 פרנק, 10 פרנק, סיגריות, ואני נתתי לו בשמחה, כך, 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 כך. באותו יום, אני זוכר מול הג'יפ, הוא בא אליי ואומר לי, ג'ונתן, דנו לי סיגרת, תן לי סיגריה. אז הסתכלתי עליו ואמרתי לו, תראה, היום יש לי, אבל אני לא נותן לך. אתה לא אומר תודה, לא בבקשה, היום אתה לא מקבל כלום. ואיך שאני מסתובב, אני מקבל כבר את האגרוף שלו פה. אני ראיתי את האדם שלי, ניתז, הוא כבר הכין את הרובה שלו, את הפמאס, ובכל הכוח עם הקאט של הרובה, הוא הכניס לי את זה פה בתוך הרקה. נעליים מרופדות, עם סנטימטר פלדה, בעיטות בתוך הראש, בתוך הפנים, בתוך האף, בכל הראש שלי, עיוורון, נוקאוט. ואני כמו סביבון, כמו שפורפרה, ואין לי את הכוח, לא יכול לעשות כלום. הדם נשפך מהפה, מהאוזניים, מהעיניים, מהאף, אני שוחה בדם שלי. ואני מבין בראש, אני אומר, יונתן, אתה בן 18 וחצי, ואתה מת, ובום, מתמוטט. ובלב אמרתי, אלוהים, אם אתה קיים, תעשה משהו. איך שאמרתי את זה, ראיתי ניצוץ של אור בתוך החושך, גדל וגדל, נכנס מפה במפתח הלב, בפלקסוס, בום, מחזירה אותי לגוף. ואני קם וחוזר לחיים. אני מונשם, מורדם, לאחר 5.5 חודשים בבית חולים, אני סוף סוף יוצא מהתרדמת. הראש שלי מאוד כבד, עומד מול המראה, אני מצחצח שיניים באיטיות. היה לי כאן עוד ראש, זה היה הגודל. סגול כשחור, שום דבר לא היה במקום. אני פשוט נראה היום ונורא, קוואזימודו מפלצת. אמרו לי, תשמע, החייל קוריש שתקף אותך, בוכה, לא אוכל כל היום וכל הלילה, ומתחרט מעומק ליבו על מה שהוא עשה לך. הוא רוצה לעשות איתך סולחה. המשטרה הצבאית תבוא, ז'נדרמרי נציונל, והיא תחקור את האירוע. הביאו את החייל, אני רואה אותו פחדן, רואה אותו כמו שהוא. פשוט הייתה לי את התלונה ביד ואת כל הכוח ביד, ואמרתי, טוב, יש את הגורל שלו, יש לי את החיים שלו בידיים שלי. טבעתי אותו הכי חזק שיש, ניסיון לרצח בכוונת תחילה. אני יכול לשלוח אותו ל-20 שנות כלא, אבל זה לא מספיק לי. זה לא מספיק לי, אני רוצה שהוא יסבול בתוך הכלא. כשהוא יצא מהכלא, אני שוחט אותו. זה מה שרציתי. לרצוח את מי שרצח אותי. מה שקרה, שכל המשפחה שלי, דודים, דודות, אחד אחרי השני, כולם הגיעו לאמונה בישוע, וזה היה פשוט מהפך אדיר. כל מיני מחלות, חשוכות מרפא שנרפאות, וראיתי ניסים ונפלאות קורים לבני דודים שלי. הייתי לוקח את התנ"ך, את הברית החדשה, הייתי שוכב במיטה ופשוט קורא בספר. זה היה לוקח אותי למקום אחר לגמרי. זה היה המפלט שלי, זה היה כל עולמי. ישוע מדבר על עבד אחד שהיה חייב סכום מאוד גדול לבעל הבית שלו.
העבד הזה פשוט נפל על ברכיו, הוא התחנן לבעליו, התחנן שימחוק לו את החוב, ובעל הבית פשוט ריחם עליו ומחק לו את החוב. לאותו עבד היה שכן שהיה חייב לו שתי פרוטות, והשכן ממש התחנן, התחנן לפניו שימחוק לו את החוב, והעבד הזה הסתכל עליו ולא רצה למחוק לו את החוב, והוא התחנן אליו והוא לא עשה לו חשבון, הוא רצה את השתי פרוטות האלה. לקח אותו, זרק אותו לכלא עד שהוא ישלם את החוב. העבדים שהיו איתו שמעו על זה, הם הלכו להגיד את זה לבעלים שלו. בעל הבית פשוט קיבל חום, מתרגז, שאל את העבד למה עשית את זה, ולקח אותו ושם אותו בכלא עד שהוא ישלם את כל החוב. המשל הזה של ישוע פשוט לא עזב אותי. הרגשתי צוות בלב שהולך ומתהדק, משהו בלב שלי התחיל להשתנות, התחיל לדבר אליי, לערער את הביטחון העצמי שלי, לערער את הלילות שלי. כמעט כל המסר של ישוע מתמקד בסליחה, והוא אמר לנו לאהוב את האויבים שלנו, לברך את אלה שמקללים אותנו, ולעשות טוב לאלה שרוטפים אותנו. מצאתי בישוע ובקורבנו על המזבח, על הצלב, לפני 2000 שנה, גם סליחת חטאים, גם כפרת עוונות, וגם פידוי פשעים. הדרך היחידה בשבילי לקבל סליחה מאבינו שבשמיים. אני לא יכולתי לעשות את זה בעצמי. כשאלוהים סולח לך כל החטאים, הפשעים, העוונות שעשית, אתה מרגיש מפויס איתו, אתה מרגיש רצוי, אתה מרגיש בשלמות איתו, אתה מרגיש שאתה, יש לך אבא שאוהב אותך, יש לך, אתה שייך לו. בזכות ישוע אני מכיר את אלוהים, אני מכיר את הלב שלו, אני יודע מי הוא, כמה הוא אוהב אותי, כמה הוא חנון, כמה הוא רחום, כמה הוא מוכן לסלוח. שהבורא בעצמו יורד, דבר אלוהים בעצמו יורד, נעשה, לוקח דמות של עבד ובא לשרת אותנו, ובא למות בעדנו, בעדי, בעד החטאים שלי, בשביל לתת לי חיים. לא יכולתי יותר להתנגד לזה. אין כוח בעולם שיכול להתנגד לאהבה שכזאת, לאור שכזה. אין פשוט. ואז יום אחד אני רואה אותו, את החייל קוריש, אני רואה אותו יוצא מהאוהל, ואני רואה אותו ממש שבור, לב שבור ובוכה ובוכה ובוכה. אלוהים הציל לי את החיים כשלא הגיע לי. הוא הציל לי את החיים שכבר הייתי מת, ואמרתי לעצמי, יונתן, הוא סלח לך, אתה צריך לסלוח לו. אם אני תובע אותו, הוא הולך לכלא, ואני אקבל סכום גדול של כסף מנזיקין, והוא אמור לשלם את זה. כשהחלטתי לסלוח לרוצח שלי, אז רציתי לתת לו כבוד לישוע, רציתי לעשות את מה שהוא היה עושה. לקחתי את התלונה בכיס, וקראתי את התלונה, והלכתי וחיבקתי אותו ואמרתי לו, אני סולח לך. הרגשתי חופשי, ממש חופשי וקל. אני מרגיש חדש, אני מרגיש בריאה חדשה. לא משנה מי אתה, לא משנה מה אתה עשית, ישוע יכול לסלוח לך על הכל ולברוא אותך מחדש.